רפיית השיניים, כתבה ריקי זקן. בלילה שקט, מלא כוכבים, ילד קט מביט לשמיים, מחפש מהיכן מגיעה רפיית השיניים. אולי שם למעלה, בין כוכבים אחרים, ישנו כוכב של פיות, ולא כולם מכירים. הניח ילד קט, ראשו, על קרית, הביט לשמיים, מחפש מהיכן מגיעה, פיית השיניים. והילד בן שש, גם לא נפלה שן, והוא הניח אותה תחת הקרית, ועשה עצמו ישן. בלילה שקט, ילד קט מחכה, לא עוצם עיניים, ממתין לפיית השיניים. ובכוכב הפיות שמעו עליו, בטוח פייה אחת, בדרך אליו, עכשיו. הלילה אף, לאט לאט, כך בלט, נרדם לו ילד קט, כוכבים מלמעלה, מביטים עליו. לא ראה הוא מה היה, וכיצד לחדרו, הגיע פייה, בלילה, בשקט שלה. מתחת לכרית הקסומה, השן נעלמה, הפייה נותרה, תעלומה. הותיר הפתק, עליו כתוב, זה בשבילך, לפתק צרפה, נשיקה שמחה. והמשחק, עליו חלם הילד, בחלומותיו הוורודים, נמצא תחת הכרית, פיית השיניים, אמיתית. בבוקר בלט, התעורר ילד קט, מהשינה, מחכה שתיפול לו, השן, השנייה.